השבוע בסדר חברתי, מי בממשלה הוא המסתיין בחקיקה אנטי חברתית? יהודים וערבים מעניקים רוח גבית לשיחות השלום. שלום זה דרך, זה לא תוצאה, אבל גם מה שאנחנו עושים עכשיו וכאן זה שלום. מפגינים בעל מאסרה, האם דיאלוג עם הכובש אפשרי? Put your eyes in my eyes, remove this shell, remove this shell. יהודים וערבים מקימים בתי ספר משותפים. הבית ספר שלנו מדהים, יש ביהודים, ערבים, הכל. עיריית תל אביב סוגרת עסק עם מבקשי המקלט. יש פה אנשים שמתעסקים רק עם חנות, רק עם מוצרים שהאריתראים אוהבים. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השבוע התבשרנו על הישג נוסף שהוא חלק מתוצרי המחאה שהחלה ב-2011, עלייה משמעותית בנוכחות חברי הכנסת בהצבעות בסוגיות חברתיות כלכליות. בכנסת הנוכחית, כל חבר כנסת השתתף בממוצע ב-27 הצבעות, בהשוואה ל-12 בלבד בכנסת הקודמת. כך על פי המדד החברתי שהוא אמצעי למעקב שיטתי אחר הצבעות חברי הכנסת. ציון החקי מבוסס על הצבעותיהם במליאת הכנסת, בעד או נגד הצבעות חוק חברתיות כלכליות. חבר כנסת דוב חנין קיבל את הציון הגבוה ביותר במדד, 56. ראש הממשלה, בנימין נתניהו, קיבל את הציון הנמוך ביותר, מינוס 6. מרץ היא הסיעה שקיבלה את הציון הממוצע הגבוה ביותר, 47. ואילו הבית היהודי קיבלה את הציון הנמוך ביותר, 6. המדד מאפשר הבחנה בין אלו המתיימרים להיות חברתיים, אך סייעו בפועל לקידום חקיקה אנטי-חברתית, לבין אלו שעומדים מאחורי הצהרותיהם. ולשיחות השלום. השבוע התכנסו מאות ערבים ויהודים למפגן תמיכה בשיחות השלום הקרבות. האירוע התקיים בשפרעם, עיר בעלת היסטוריה של דו-קיום בין יהודים וערבים. ראית במו עיניך 200 יהודים וערבים תומכים בצורה פעילה בשלום, גם על רקע הלחץ הכמעט היסטרי של הימין, באמצע שיחות השלום לעלות 1,000 יחידות דיור חדשות במזרח ירושלים ובהתנחלויות כמו אריאל? אני לא אופטימית ואני לא פסימית. אני חושבת ששיחות השלום הן שלב. שלום זה דרך, זה לא תוצאה. וכל מה שיהיה עכשיו זה רק הכנה לקראת השלב הבא, לקראת הצעד הבא. אבל גם מה שאנחנו עושים עכשיו וכאן זה שלום. תשים לב שהיום לא השמאל המסורתי בלבד לוחץ על שלום. זה אלופים בצהל, זה חתני פרס ישראל, שמעת את חלקם כאן. זה הסופרים הכי טובים של ישראל. זה לא השמאל, זו הסדרה המרכזית של הציבור הישראלי. לצד השמחה והתקווה נשמעו גם קולות פחות אופטימיים, שהתייחסו לפלסטינים, קורבנות הסכסוך, שבאופן אירוני אדמתם ממשיכה להינגס גם לקראת שיחות השלום. הם בכאב נורא, הם מדוכאים תחת כיבוש ושחוקים ממנו, ואפשר להבין אותם יפה מאוד שלפני שהם הולכים לפתור את בעיות העולם הגדול, הם רוצים לפתור את הבעיות המיידיות שלהם. הכיבוש צריך להיפסק דבר ראשון, בוודאי לא הרחבת ההתנחלויות, שזו סתירה מוחלטת של אותו רעיון. אז אפשר ללכת לשיחות, למה לא? אפשר לשתות קפה ביחד, זה נפלא. רק זה לא רציני. הנה מה שאמרה לנו פאטמה ברג'יה, חברת הוועדה העממית מהכפר אל-מעסרה, ביחס לשיחות השלום. בחטו עריקת פי זאוויה, ובחלו יווקעי תנאזל כמה. אני אשי מופרדה. يعني كل لياتها هاي ضحك على الفلسطينيه اجا كيري شو غير كيري شو غير فيه كان ابو مازن يقول لك فيش مستوطنات وقفوا الاستيطان هي الحين وتيره الاستيطان زي الصاروخ طالعه احنا اللي رايحه علينا كشعب واللي الروس الكبيره لا همها فلسطين معها مصاري كثير وبتطلع وين ما كان بتعيش بس احنا اللي وهي ضغوط شو بدها تسوي يعني السلطه شو بدها تسوي لامريكا تقدر تقول لا لا ابو مازن بيقدر يقول لا ولا الفلسطينيين احنا الشعب بنقدر نقول لا بس هذلك بيقدروش يقولوا لا لانهم في بناتهم اتفاقيات احنا فيش بناتنا اتفاقيات بنحكي اللي بدنا اياه כפי שניתן להבין, הפלסטינים החיים בגדה לא יכולים להרשות לעצמם לעסוק בדבר אחר
מלבד הסרת נטל הכיבוש מחייהם. כך היה גם השבוע בכפר אל מעשרה, דרומית לבית לחם. Since October 2006, we start organizing these actions against building the wall to the west of the village, confiscating hundreds of dunam and abandoning thousands of dunams of the villagers. כל אחד מכם היה, לא היה מקבל את המצב הזה ההפוך. לא היה מוכן להתחלף לשנייה עם אף פלסטיני שחי פה. המאבק במעשרה מתאפיין במחויבות לאי אלימות, יצירתיות וניסיון לדיאלוג עם החיילים בשטח. Look to the people how much they are nice and they are not hating you to, they don't want to kill you. So, put your eyes in my eyes, remove this shell. Remove this shell. Sometime when we talk with the soldiers, we read the eyes for them. They want to be with us. We make for him thinking, and this is the first step for our victory. ואכן, בטווח הארוך ייתכן ומדובר בניצחון של אנשי אל מעשרה. תמונות של ילדים ואזרחים המנסים ליצור דיאלוג עם חיילים המשיבים בירי מופצות ברחבי העולם ומשנות את התודעה הבינלאומית כלפי המצב. מידע על הצטרפות להפגנות השבועיות בכפר ניתן למצוא בדף הפייסבוק של אנרכיסטים נגד הגדר. שנת הלימודים בפתח ורוב ילדי ישראל כבר משובצים למגוון המוסדות האפשריים, החל מבתי ספר ממלכתיים, דרך בתי ספר דמוקרטיים, אנתרופוסופיים, בתי ספר עם דגש על מוזיקה, טבע ואמנות, ועד לבתי ספר דתיים או חרדיים. בית ספר ייחודי לכל קבוצה או זרם חינוכי. הכתבה המרכזית השבוע עוסקת במוטיבציה הולכת וגדלה של יהודים וערבים ליצור מסגרות חינוך משותפות ודו-לשוניות. רוב הערים המרכזיות בישראל הן ערים מעורבות. יהודים ופלסטינים חיים בהם יחד. למרות הקרבה הגיאוגרפית, כמעט ואין קשרים עמוקים בין הקהילות. כשבוחנים איך המדינה מקדמת דו-קיום, מסתבר שאין כמעט שום יוזמה שבאה מצידה, שיוצקת משמעות לחיים המשותפים. נהפוך הוא, מנגנוני ההפרדה שהיא יצרה, שהמרכזית היא מערכת חינוך נפרדת, יוצרים ריחוק ובידול. בניגוד למערכת, הורים רבים, ישראלים ופלסטינים, מעוניינים כי ילדיהם ילמדו במסגרות משותפות. מי שמסייעת להם להגשים זאת, היא עמותת יד ביד, שמעניקה את המשאבים להקמת גני ילדים ובתי ספר רב-לשוניים. אני בהחלט מאמינה שבכל מקום בארץ, בכל מקום מערכת החינוך, בטח שבאזורים משותפים כמו ערים מעורבות כמו יפו, במקומות עם ערים שכנות, בכלל צריכה להיות אופציה של אנשים שלא רוצים את ההפרדה, של אנשים שבוחרים לחנך את הילדים שלהם ביחד, ללמוד את שתי השפות הרשמיות של המדינה הזאת, להכיר את התרבות האחרת, את הדת, ולעשות פעולה משותפת, ליצור אזרחות משותפת במקום הזה. עד כה הקימה עמותת יד ביד שלושה בתי ספר. סביב כל אחד מהם נוצרה קהילה עם חיי חברה, טיולים וארוחות משותפות. וכמובן שגם חגי שלושת הדתות נחגגים שם יחדיו. כיתה שלי לפעמים יש ריבים וזה, אבל הם לא ריבים על גזעים או דתות. כאילו אנחנו מקבלים אחד את השני לא לפי הדת. הבית ספר שלנו מדהים. יש ביהודים, ערבים, הכל. משחקים ביחד, לומדים באותו כיתה, לומדים ביחד, לומדים, כל אחד לומד, הערבי לומד על החיים של היהודי, והיהודי לומד על החיים של הערבי. אני רוצה להתקיים פה בקהילה הזאת ולהתקבל כמו שאני. אני רוצה לדבר על העוולות שעברו העם הפלסטיני, אני רוצה להיות אמפתית לדברים שהעם היהודי עבר, ואני לא רוצה שאחד יבטל את השני. בישראל 9 ערים מעורבות. ביניהן תל אביב, יפו, חיפה, ירושלים ובאר שבע. נשאלת השאלה איך זה שמכלל 4,500 בתי הספר הקיימים ברחבי הארץ, רק 5 הם בתי ספר דו-לשוניים. זה לא קל להיות בבית ספר כזה. זה נורא, הרבה יותר קל להיות בבית ספר שהוא quote on quote רגיל, בית ספר שהוא רק פלסטיני, בית ספר שהוא רק יהודי. ההבנה של מה בית ספר כזה יכול לעשות היא גם די חדשה
בחברה הפלסטינית, בחברה הישראלית, בכללותה. ולכן אין מספיק בתי ספר כאלה. אבל אם מסתכלים על בתי ספר בכפר קרע וביף, ואפילו אצלנו בגן, ובכל המקומות שבהם צצים כל מיני התארגנויות לבתי ספר, הרשימות עולות על גדותם, ובאמת יש אין סוף אנשים ש... ברגע שהם מבינים על מה מדובר, אז יש צורך מאוד גדול. בתי ספר האלה הוקמו ביוזמות מקומיות של קהילות, של הורים, והתחברות לעמותת יד ביד שקיימת כבר 14 שנה ומקימה. אז בעצם אין יוזמה מלמעלה להקים את זה, זה בקשות דרך העמותה ודרך ההורים. ובנוסף זה תקצוב. המודל הדו-לשוני הוא מודל יקר. אנחנו מחזיקים שתי מורות בכל כיתה, יהודיה וערבה, שתי גננות ושתי סייעות בכל גן. זה חינוך שהוא צריך להיות זמין ופתוח לכולם. מצד שני הוא חינוך שבהחלט יש לו עלות כאן, והמדינה צריכה לעשות איזושהי בחירה שהיא רוצה לתמוך במודל הזה, שהיא רוצה לתמוך בדבר כזה שיקרה. אנחנו מתחילים כאילו במשהו קטן מאוד מעצמנו, אחר כך המשפחה, אחר כך החברים, ואחר כך את כל העולם. אנחנו מדברים פה היום על קהילה שנבנית מסביב לגן, אבל אנחנו לא עוצרים פה. אנחנו חשוב לנו לבנות בית ספר ביפו. כל שנה אנחנו רוצים לצמוח בעוד כיתה ועוד כיתה, ואני מקווה שיהיה צורך יום אחד לעוד בית ספר כזה, שאחד לא יספיק. אבל אנחנו מאוד, באמת מזמינים את הקהל הרחב להיות חלק מהקהילה, כי הקהילה שנבנית פה היא, זה משהו מאוד מאוד מיוחד ואפילו נדיר, אפשר להגיד, ואנחנו מזמינים אתכם להיות חלק מאיתנו. בימים אלו מוקם ביפו גן ילדים בליווי עמותת יד ביד, אשר ממנו צפוי להתפתח בעתיד בית ספר דו-לשוני נוסף. במהלך הכנת הכתבה פנינו לגורמים במשרד החינוך, אך הם סירבו להתראיין לכתבה. ולנושא אחר, לאחרונה קבע היועץ המשפטי לממשלה כי נתין זר, ללא יותר עבודה, לא יוכל להגיש בקשה לרשיון עסק. להחלטה זו יכולות להיות פרשניות שונות, מכיוון שיותר עבודה ניתן למשך 4 חודשים ויש לחדשו בתום כל תקופה, ואילו רישיון לעסק ניתן למשך שנה. לכאורה, יוכל מי שקיבל רישיון לעסק לאבד את היתר העבודה שלו לאחר 4 חודשים ולהמשיך להפעיל את העסק ברישיון. עיריית תל אביב החליטה לנצל את עמימות ההנחיה ולפרש אותה לחומרה, והחליטה לא לאפשר לאזרחי אריתריה וסודן בעלי היתר עבודה בישראל לקבל רישיון עסק. כיום נמצאים בארץ כ-1,000 אזרחי אריתריה המחזיקים באשרות עבודה שהחלטת העירייה נוגעת אליהם באופן ישיר. בוא נגיד שיש הרגשה די מבוססת שאותה סיסמה של אשרת עבודה למשך שנה נועדה לטרפד את ההגשה של הבקשות ולחסום אותם מלפתוח עסקים. יש פה אנשים שמתעסקים רק עם חנות, רק עם מוצרים שהאריתריאים אוהבים, בית מספרות, ברות, מסעדות. אם יסגרו כל הדברים האלה יהיה יותר גרוע. נתנו להם להגיש בקשה, דרשו מהם תנאים, וכל תנאי וכל דרישה עולה הון תועפות, לפעמים זה מגיע גם לעשרות אלפי שקלים, ובסוף, אחרי שהם השקיעו את כל הכספים האלה, כספים שאין להם, והרבה פעמים הם גם לובים אותם מחברים שלהם, אז פתאום אומרים להם סטופ, אתם לא מקבלים רישיון, ולא רק שאתם לא מקבלים רישיון, אלא גם מגישים נגדם כתבי שום, ופה אני חוזר עוד פעם באותו מעגל שסוגרים אותם באופן פיזי, מעכבים אותם לפעמים, נותנים להם את המיטלטלים מהמקום, ועושים להם את המוות, הכל כדי לגרום להם לסגור את העסקים ולצאת מהעיר. לאחר צילומי המהדורה, התקבלה תגובת העירייה שבחרה לא להגיב לשאלותינו והשיבה. החל מיום שני בצהריים, התקיימה פעילות אכיפת עסקים בלתי חוקיים בשכונת נווה שאנן ושכונת שפירה. העסקים פועלים ללא רישיון עסק, ובניגוד לצווי הסגירה שהוגשו נגדם. עד כה נסגר עסק אחד, הוגשו דוחות בגין אישון במקום אסור ובוצעו פעולות אכיפה נוספות. מועד סגירת העסקים של מבקשי המקלט עוד לא נקבע, אך אין ספק כי המהלך של עיריית תל אביב עתיד להחריף את החיכוך ברחוב התל אביבי ויאלץ את מבקשי המקלט לצרוך שירותים ולהתפרנס במחשכים. ולפני סיום, בשבוע הבא יתקיימו שני אירועי הסברה בתל אביב בנוגע למתווה פראבר שצפוי לנשל עשרות אלפי בדואים מאדמתם. ביום ראשון הדיון יתקיים בבית מנשר ב7 בערב, וביום חמישי בבר קיימה, גם כן באותה שעה.
אירועים אלו הם הזדמנות טובה להיחשף לתוכנית, לשמוע באופן בלתי אמצעי וללא תיווך התקשורת את קולם של הבדואים, לגבש עמדה על התוכנית ולשקול להצטרף לקואליציה של ארגונים ופעילים המציעים חלופות לסוגיית הבדואים בנגב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בשבוע הבא.